וואליה, מתוך האולפן הדיגיטלי של מחוז מרכז. הצטרפו אלינו לשידור החי ובואו לשמוע על כל העדכונים, החידושים והסוגיות המשפטיות המעניינות. כמעט צהריים טובים לכולם, צופים, צופות, מאזינים, מאזינות. שוב אני עם חברתי נילי שץ, עורכת הדין נילי שץ, בתוכניתנו שכבר נהייתה מסורת, חרבות ברזל משפטיות. קצת עצוב שעדיין אנחנו בחרבות ברזל, אבל אנחנו בינתיים חיים על חרבנו ונקווה לימים טובים יותר. כמו בכל תוכנית אנחנו כמובן פותחים בתפילות שהחטופים שלנו יחזרו. היה לנו לפני שבועיים רגע של עדנה שחזרו 4 חטופים בחיים, תרוממות רוח, ונאחל שעוד רבים ורבים ורבים יחזרו אתמול כמה שיותר מהר. אמן. נאחל החלמה לפצועים שלנו, נרכין ראש כמו תמיד עם המשפחות השכולות, ונתפלל שצבא ההגנה לישראל יחזור עטור ניצחון מכל הגזרות ומכל החזיתות, ובאמת באמת שנדע ימים טובים יותר. תודה לאכסניה שלנו, מחוז מרכז, תודה למעיין, מפיקת האולפן, בלעדיה שום דבר לא היה קורה. תודה ליו"ר המחוז, רומי קנבל, עורכת הדין רומי קנבל, שנותנת לנו תמיד רוח גבית, ונצלול ישר לענייננו. כן. היום בחרנו נושא מאוד מאוד מעניין, שמדברים עליו ככה בחטף, אבל הוא נושא מאוד מאוד מורכב עם המון המון ניואנסים, ואני מדבר על עילות הגירושין. עילות הגירושין, אותן עילות שבלעדיהם בית הדין הרבני לא יאפשר לאנשים להתגרש. זאת אומרת, אתה יודע, לפעמים נכנסים אלינו למשרד ואומרים, שמע, זה לא מסתדר. אין בינינו תקשורת כבר, זה לא... אני לא אוהב. אני לא, כן. אתה צריך להתחיל להסביר להם שזה קצת יותר מורכב מזה, וככל שאין הסכמה, יכול להיות שצריך לנהל הליך משפטי כדי שבית הדין יורה על גירושין. וכדי שבית הדין יורה על גירושין, מי מהצדדים שרוצה להתגרש צריך להוכיח עילת גירושין. נכון. כמו שחנן בן ארי אומר, זה לא חנן, עילת העילות. מי אומר את זה? אין לי מושג מה, זה חנן. ישי ריבו. ישי ריבו. הוא רוצה שאני אנבא מה יש לו בראש, זה קצת קשה. עילת העילות. עילת העילות. אני מעביר לך את המיקרופון לשדרנית השדרניות. טוב, אז פה איתנו עורך דין חסקי שמעון, וכמו שהוא אמר, זה בתוכנית שלנו והמסורת שלנו, וגם יושב ראש ועדת דיני משפחה, ואנחנו כאן מוועדת בתי דין רבניים. אז אנחנו ככה משלבים עכשיו בכלל כוחות לעניין של העילות גירושים. יש המון המון מיתוסים סביב העילות גירושים, כמו שהתחלת ואמרת, ויש לזה המון השלכות. זאת אומרת, אם מישהו עורך דין לוקח בן אדם עם עילת גירושין שהיא לא נכונה, הוא יכול למעשה לחרב את חייו אחר כך, אם הוא מגיש שם הכל ואז זה נילה ואז הכל נופל. יש על זה הרבה מאוד פסקי דין וסיפורים. יש סיפור אחד מבית הדין הרבני בנתניה שניהל 4 שנים תיק של אדם שיוצג על ידי עורך דין שבחר להגיש לו את הכל, כולל הרכוש, בבית הדין הרבני, ואחרי 4 שנים שאשתו במדור ספציפי ובביתה יושבת והוא מחוץ לבית שלו, אז מחקו לו את כל התביעות כי עילת הגירושים נפלה, ולכן יש פה הרבה מאוד אחריות של עורכי הדין. אז בואו נדבר מה זה עילות גירושים. קודם כל, בשולחן ערוך אבן העזר יש פירוט של כל הסיבות מתי כופים גירושים. קוף נונדלת. נכון, בדיוק, מדויק. עכשיו, מי יודע שיש אפילו עילה שנקראת מוכה שכין. נכון. אוקיי? שפה בית הדין יכול להכריח אישה להתגרש, מכיוון שאם היא נשארת איתו, היא יכולה לגרום נזק לבעלה והיא חייבת להתגרש. ובעל שגורם לאשתו לאכול אכילה אסורה, או בזמן נידה רוצה לקיים איתה יחסי אישות, אז יש כאן עילת גירושים. עזוב את כל העילות הרגילות שלנו, החוסר נאמנות, בגידה, שאנחנו יודעים שיש בגידה רק במולדת, אבל לא נורא. יכול להיות שאשתך קוראים למולדת. יכול להיות, ואז בכלל זה מתחבר טוב. זה להם קצת יותר סדר, למאזינים שלנו ולצופים ולצופות שלנו. עילות הגירושין, כמו רוב הדברים בהלכה, הם לא
מתקיימות או כוננו אותם בחלל ריק. אם תסתכלי על עילות הגירושים כפי שאנחנו מכירים אותם, ותנסי לחלק אותם לקבוצות, תראי, מדובר על עילות שבמום, שלא ידעו לפני הנישואין, כן? זאת עילה... מצג שווא. זה לא מצג שווא, זה... כמו מצג שווא. אני אתן לך דוגמה מעכשיו. אני עכשיו מנהל, אני בסיכומים על כתובה, מייצג את האישה, על גבר שהיא ידעה שהוא מקבל קצבת ביטוח לאומי, אבל הוא סיפר לו שזה מהפרעות קשב. זה מצג שווא. רגע, כשהיא באה אליי ואמרה לי, תשמע, הוא מקבל קצבת ביטוח לאומי על הפרעות קשב, אינני נזיקי, אני לא שמעתי על קצבה בגין הפרעות קשב. מדויק. ואז הגשנו כל מיני בקשות לבית הדין הרבני לחשוף את תיקו הרפואי ולחשוף את תיקו בביטוח הלאומי. לא היה פשוט. בית הדין באמת נהג בו ממש, שמר לו על הפרטיות, והחליט שהוא מבקש את התיק אליו, ורק אחרי שהוא יקבל את התיק ויעיין בו, הוא יחליט. ואז יום בהיר אחד, נט המשפט הרבני נקרא לו, פולט את החומר. זאת אומרת, בית הדין קרא ושחרר אותו לצדדים. בידיעה, מתוך החלטה לעשות את זה. ואז אני קורא את החוות דעת, אני קורא את סיבת הקצבה. מדובר בבעיה פסיכיאטרית מוגדרת, היא לא ידעה, לא היה עליה לדעת. עכשיו אנחנו עומדים אגב, הוא נחקר במסגרת דיוני הכתובה וטען שמדובר בהפרעת קשב, אוקיי? הוא גם שם טען. אוקיי. אני מניח, לא יודע, לא ראיתי את פסק הדין, אני מניח אבל שזה מסוג הדברים שהוא יחויב בכתובה. בכתובה, נכון. הם התגרשו, הם הסכימו להתגרש ולדון בכתובה. מאוחר יותר. אחרי זה, שזה אגב, מתי מתגרשים ואיזה... ומוותרים על כתובה או משאירים אותה לאחר כך, זה נושא לדיון אחר, ויש פה כל מיני ניואנסים וטקטיקות שצריך להיזהר מהם. אז כמו שאמרנו, עילות הגירושין הראשונות, שייכות למומים, ריחות, דיברת על שכין, אז בימים האלה שכין, אבל היום את יכולה לדבר למשל, להבדיל, לא יודע, צוריאדיס. כן. לא יודע, אוקיי? אז כל מה שקשור לחיבור בינו לבינה ולתחייה שבריח רע. נכון, אבל הסיבה לזה, העיקרית... או עובד במקום שנודד... נכון. לא יודע מה, כל אחד בריחות שלו. נכון. הענף השני של עילות הגירושין קשור להתנהגויות וחובות. יש התנהגויות שבינו לבינה, ויש התנהגויות כלפי המצוות, כן? עוברת על דת משה. עוברת על דת יהודית. כן. עושה מעשה כיעור, מסתובבת בפרהסיה ומביישת את בעלה. אפילו אישה רעה. ויש את המורדת, שכולם אומרים, מורדת. כי כולם למדו שמורדת מפסידה כתובתה. אבל מורדת זה רק מי שלא קיימה יחסים במשך חצי שנה. זה לא קשור לזנתה תחתיו. זה לא קשור לזנתה תחתיו, זאת אומרת, שמה עיניה באחר, והיה מכחול ושפורפרת, כן. ודברים מהסוג הזה. המרידה יכולה להיות גם מצד הבעל. ברור. ויכולה להיות גם מרידה הדדית, דרך אגב. ברור. נכון, ואז הכתובה, התשלום כתובה, משתנה בהתאם לנסיבות. נכון, אנחנו לא דנים היום בכתובה, אנחנו דנים בעילות גירושין, מתי בית המשפט, מתי בית הדין הרבני יחייב בגט גבר או אישה. נכון. זה לא דבר כזה פשוט. נכון. שגט, במהות שלו, חייב להיות מרצון טוב וחופשי. זאת הסיבה שמי שראה טקס גט בחייו, מתירים נדרים ושואלים אותו, התחייבת, אמרת, עשית פפפפפפ, כדי לוודא שהגט יהיה מרצון טוב וחופשי, להבדיל מגט מעושה שיכול בהרבה מובנים לפסול את הגט. אז הדיפולט של בית הדין הרבני זה לא לחייב שיבוא מרצון טוב וחופשי. למשל, אם שני בני זוג מסכימים ביניהם להתגרש, בית הדין לא יחבור יותר מדי. זה כשלעצמו עילת גירושין. זה לא עילת גירושין כתובה, אבל אם באים שני בני זוג, ואומרים, אנחנו רוצים להתגרש. כי יש פה הסכמה, אז חבל... בית הדין יגרש אותם, נכון? למרות שבית הדין הרבה פעמים בודק אם אפשר לעשות שלום בית, היום עושים את זה בצורה הרבה יותר עדינה ממה שעשו פעם. כי אחרי פטר כל רחם, שמניחים תפילין בבוקר, הנחתם תפילין? זה בזמרת שלנו. תלוי באיזה זרם אתה, אבל בסדר. לא, אני מדבר על האורתודוקסים, אין לי בעיה. יש רפורמים, יש קונסרבטיבים. כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה. כן, אז לא, כן. אחרי פטר כל רחם, שזה מי שמניח תפילין יודע, יש מצוות שאין להם שיעור. גמילות חסדים, ביקור חולים, השכנת שלום בין איש לאשתו. אז
אז ידעו עורכי הדין לדיני משפחה, שזו מצווה שאין לה שיעור. ולכן הם מנסים. מכיוון שלהתגרש אפשר להשכין שלום בית, זו מצווה, ולהשאיר אנשים ביחד זו מצווה, ווואלה, לא חייבים להתגרש בכל מחיר. נכון. להיות הברירה האחרונה, אחרי שניסיתם הכל. והתחלתי לספר שהיום בתי הדין הרבניים עושים שלום בית בשיטה יותר ליברלית. עדינה, מה שנקרא. אולי תספרי להם איך הם עושים את זה. כן, אז קודם כל הם תמיד בודקים אם אפשר לעשות שלום בית, גם כאשר שני בני הזוג מגיעים ורוצים בגירושים. אני מניחה שזה קשור למצווה שדיברת עליה עכשיו, שאין לה שיעור, וזה רק מעצים בעצם את השליחות שלהם לעשות את זה. כשבני זוג מתגרש, בית המשפט, כן, נכון, אבל האמת שזה נכון, כשבאים למשרד ורוצים להתגרש, אומרים, קודם כל אין כמו הנישואים הראשונים, שזה שני בני זוג עם הילדים שלהם הטבעיים, החשבון בנק ביחד, כבר אחר כך שזה מתפרק, זה משהו אחר לחלוטין, ואני אומרת את זה לכולם, אולי תנסו, תלכו אולי לייעוץ, נכון. הנה, אבל חבר שלי אומר שאיך שהוא ראה את אשתו, ידע שהיא תהיה אשתו הראשונה. ואם אתה לא רוצה אף פעם להתגרש, אתה יכול פשוט לא להתחתן. זה נכון. אז זהו, זה, אבל אתה יודע, בוא נדבר רגע על כל מיני מקרים כאלה, או כל מיני עילות. אני רוצה שתספרי למאזינים ולצופים על מושג הלכתי מאוד ידוע, שעורכי הדין מרבים להשתמש בו ולא בהכרח מבינים את משמעותו. שהוא? נדבר על רואה זונות. כן, אז בוא נדבר קצת על רואה זונות. יש לנו רואה זונות, ספרי לנו. אז רואה זונות, אוקיי, זה בא מהאגודה מסכת יבמות פרק ו' סימן ע"ז, זה בעצם אדם שבעצם הולך עם נשים רבות באופן קבוע. רודף שמלות אמיתי, אבל פה כדי להוכיח שהוא רואה זונות, כמובן, קודם כל צריך להתריע בו. להטרות בו פן יעשה את זה שוב, אחרת אין לזה הרבה אפקט, וכמובן צריך עדות מוכחת. עכשיו, מה עומד מאחורי זה? כן. אוקיי? שהוא בעצם מונע את המצווה של יחסי אישות בינו לבין אשתו. והרבה מאוד מהעילות גירושים... ואם הוא רואה זונות וגם מספק את עונתה של אשתו, אז הוא לא רואה זונות. הוא עדיין רואה זונות, אבל... הוא מפר את ברור, הוא מפר את שלום הבית, הוא מפר את קדושת הבית. אין ספק, אבל אני רוצה רגע להעיר שכל מה שאמרת, וכל העילות שמנית, עמומים וכולי, הכל בא מתוך... הרצון שבין והחשיבות שבין בני זוג ובין בעל ואישה צריכים להיות יחסי אישות, יש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה, והרבה מהעילות הן בעצם פוגעות בדרך עקיפה או ישירה בקיום יחסי אישות, ובעצם מפרידים בין הבעל לאישה. עכשיו בוא נדבר על בגידה חד פעמית של גבר. אוקיי? בגידה חד פעמית של גבר זאת לא ההגדרה לרואה זונות. לא ידעתי את זה. בטח. לא ידעתי את זה, ושצלי פעם אחת. יופי, הסתמכות של חכם צבי שאמר שחד פעמי לא שווה לרואה זונות, ולכן גם אחרי חד פעמי אפשר להטריע בו, ולכן זה לא נחשזות עניין של תופעה. ואת יודעת, אם אנחנו מדברים, חס וחלילה, אני לא בא לטעון נגד ההלכה. כן. מה קורה בבגידה חד פעמית של אישה? אבל שהיא אסורה על בעלה ובועלה. זה נכון, אבל אנחנו יודעים שיש דברים שהם מסורים רק לנשים, ויש דברים שמסורים רק לגברים. יש מיתוס... ואיזה חשש ממזרות. בהחלט. אין דברים ענייניים בהלכה. אין. ודרך אגב, הרבה דברים מההלכה הם דווקא בעד האישה. המון. המון, ואנשים חושבים שזה הפוך. והרבה יש מיתוס שאומרים שבית הדין הרבני לא כדאי לנשים ללכת לשם, וזאת גם טעות. זה תלוי בנסיבות, כי הרבה פעמים דווקא בית הדין הוא בעד האישה. זה העניין של בגידות, אוקיי? בית הדין בהרבה מובנים הוא מגן על האישה בכל מה שאנחנו מתעסקים בגירושים והיא לא תאם. נכון. גבר אלים, גבר שאינו מפרנס, נכון. גבר עקר. נכון. יש הרבה מאוד עילות גירושים שחלות כלפי הגבר. נכון. שבית הדין, בטח בתי הדין בעשור האחרון, שהם הרבה יותר, אני תמיד אומר את זה, הם הרבה יותר בתוך עמם יושבים, וגם בתוך, נקרא לזה, עמם החילוני או עמם המסורתי, שלא מקיים תרי"ג מצוות. אגב, פה תפתחי סוגריים, אין כזה דבר לקיים תרי"ג מצוות. כי תרי"ג מצוות מתחלק לשסע גידים ורמ"ח איברים, שסע ורמ"ח. אוקיי. ויש מצוות שהן רק של אישה, ויש מצוות שחלות רק על גבר. לכן אם את באה למישהו ואומרת לו, אחי, מה, התחזקת? כן, נו, אתה מקיים תרי"ג?
הוא אומר לך, וואלה אחי, משתדל את כל התרי"ג. אתה מבין שעוד לא התחיל להבין את הקונספט. או שאנחנו בבעיה. לא. אם הוא עושה את הכל. לשמור נידה, הבנתי. יפה. לשמור נידה, הוא יכול לשמור נידה למרות שאין לו את כל הקונספט. הוא יכול ללכת לטבול במקווה. הוא יכול ללכת לטבול במקווה, הוא יכול להפריש חלה, לא יודע. למרות שהפרשת חלה אינה מצווה מהתרי"ג. אוקיי, אז למדנו גם משהו חדש. הנה, אתה רואה איזה סיעור מוחות פה. בוא נדבר קצת על כל מה שקשור בילודה. קודם דיברת על אישה, על בעיות פוריות, על עקרות, על בכלל יחסי אישות והקשר שלהם לעילות הגירושים. יחסי אישות בין בני זוג נשואים הוא קודש. הוא קודש פעמיים לדעתי. הפעם הרשמית הוא עורבו. כן. אנחנו צריכים להעמיד ולגדל ולעשות, זה חלק מהמשפחה, ילודה, וכל המרבה הרי זה משובח. אגב, יש היום חצרות ורבנים שמאשרים לקיים יחסים שלא למטרות פרו-ורבו. נכון. וזה לוקח אותי למקום אחר. אי אפשר להתנתק מהמחשבה שבין בני זוג, שהאחווה והאהבה שורה ביניהם, גם החיבור האינטימי, הפיזי, הופך אותם ליחידה משפחתית אוהבת, מצליחה ומתקדמת קדימה. אין ספק. איך אומרים? דבק איש באשתו והיו לבשר אחד. ולזאת הכוונה. בדיוק. עזב את בית אמו ובשר אחד, ולגבי אישה אומרים אלישך תשוקתך והוא ימשול בך. עכשיו, בישראל 2024 בפשט יש מי שיפרש את הימשול בך באופן נקרא לזה לא מגדרי שוויוני, אבל הפרשנות היא אחרת לגמרי וזה גם לא הנושא. לא נורא, אבל תגיד לנו מה הפרשנות כי זה מאוד מעניין. ימשול בך לא בבחינת שליטה. הוא אומר את עושה. עכשיו יש הרבה מאוד אנשים שמפרשים את ההלכה לא נכון, אני הבעל וזה צריכה לעשות, כן. בלה בלה בלה. אנשים שומרי מצוות, שמבינים את המצוות כהלכתם, כן. וחיים את זה כהווייתם, יגידו לך תמיד שהאישה היא מלכת הבית, שאישה מאושרת זה פרנסה וברכה ובריאות. האישה היא לב ליבו של הבית היהודי, וגבר שמבין, ניסה ומבין את התורה ומבין את ההוויה ומבין את הכוונה, ישים את אשתו כל יום, כל היום על ראש שמחתו והיא תהיה משוש ליבו. נכון, אני מסכימה עם זה. זה קורה. עכשיו תראי, גם בעולם, נקרא לזה בעולם החרדי או בעולם שומרי המצוות כהלכתם, כולם אנשים, לא כולם מבינים, ויש מחלוקות, ולפעמים לא מתאימים וכן מתאימים, לפעמים קורים דברים, ולכן קבע אבן העזר בקנ"ד את עילות הגירושים. נכון. לא חייבים, אנחנו לא קתולים. יופי. זהו. אבל אנחנו נגיד שהעניין של יחסי אישות, אוקיי? זה דבר שהוא מאוד משמעותי בכל מערכות יחסים ובכל העולם ובכל הדתות. אנחנו יודעים שיחסי אישות גם הפילו ממשלות, הפילו ממלכות בכל ההיסטוריה, גם התנ"כית וגם בכלל, ועל זה בעצם הרבה פעמים אנשים או קמים או נופלים. דיברנו על שמשון ודלילה. בבקשה, הנה דוגמה. אבל בוא נחזור רגע לעניין של הפוריות, כי אמרת שזאת מצוות פרו-ורבו, זו אחת המצוות החשובות, ולכן לדוגמה החסקי, אוקיי? אם זוג התחתן, אוהב, מקיים יחסי אישות, האישה הלב של הבית מאושרת, אבל 10 שנים לא מצליחים להביא ילדים לעולם, יש עילת גירושים וכתובה, כמובן, בתנאי שזה לא היה מקח טעות. ומה זה אומר שאם זה היה במקח טעות? זה כאשר לדוגמה הבעל היה עקר ולא גילה זאת לאשתו והוא ידע מזה, שייך לעולם המומים, או הפוך. נכון, עכשיו אנחנו עושים את זה, עושים שילובים של זה. יכול להיות שהאישה הייתה עקרה ולא סיפרה את זה לבעל, אבל צריך לשכנע את בית הדין שבאמת אחד מהם ידע על זה, או לשכנע שבעת שהם התחתנו שניהם ידעו על זה או לא ידעו על המום של השני. לכן בעולם השידוכים ובעולם שומרי המצוות יש מושג שנקרא גיב אבורט. זה המפגש המשפחתי שבהם סוגרים את החתונה בואכה כאילו אירוסין בואכה חתונה. כן. ההורים מדברים, החתן והכלה אחרי השידוכים, אבל לפני זה יש עבודת השטחנים והמשפחות.
יש עבודת מחקר, מי הקלה, מי החתן. שיעורים, רפואיים, עניינים. מה זה, כדי למנוע סוג של מקח טעות. טעויות. שתהיה תקלה. נכון. כי רוצים להקטין את שאלת הגירושים, ורוצים שלילדים יהיה טוב. אתה יודע למה יש לזה משמעות יותר גדולה בעולם החרדי והדתי בכלל? מכיוון שאצל החילונים, לפני שהם מתחתנים, הם גרים ביחד, הם מקיימים יחסי אישות, הם מתפשטים אחד לשני, ושם הכל סגור, הם מתפגשים פעמיים, 3-4 ומתחתנים, והרבה פעמים יש פסקי דין של כל מיני באמת מקרים של מומים, כמו לדוגמה יש פסק דין אחד של אישה שהיה חסר לה שד אחד, ואף אחד לא יכול היה לדעת מזה עד שהם לא התחתנו ועמדו בעצם לקיים יחסי אישות בפעם הראשונה. זה מקח טעות קלאסית, ובאמת הם התחתנו. לא בטוח שחיסרון... חיסרון, כן. שד הוא מום... זה מום, כי אם הוא אומר אני לא נגעתי בה, אני לא מסוגל להיות איתה, והיא בעצם עבדה לה, כי לא אמרו לי דבר כל כך מהותי, זה מאוד מהותי. אני עם ההומור. אוקיי? יש לך באמת, זה... אבל זה אמיתי, זה סיפור... זה יכול להיות הפוך. אבל זה סיפור אמיתי, דרך אגב. עכשיו בואו נדבר על הפלות. זוג שהיה להם ג' הפלות, זאת אומרת 3 פעמים הפילה, יש עילת גירושים, אבל הוא גם מחויב בכתובה, והיה מקרה אחד... אני אומר שההפלה היא בעציו, כי הוא עצבן אותה, ואו תקף אותה, ואו לא יודע מה. כל מקרה הוא לגופו, וצריך להוכיח כל דבר. יש תשלום כתובה כשזה 3 פעמים, וזה לא עוול בכפה. אוקיי? אם זה נעשה בכוונה, אז זה כבר יכול להילקח גם למקומות אחרים בעולם המשפט. אבל בוא נדבר על... כן, היה לך תיק כזה? תספר לנו. זה אישות, בגלל שהיא מפחדת. יופי, אבל פה העניין של הכתובה נחלק לשניים, ואתה תספר לנו על זה. כי היה לך תיק כזה, אז כבר תספר לנו. היה זוג שהתחתן, והאישה פשוט פחדה. היה לה איזה טראומה מקיום יחסים. יש לזה גם לפעמים סיבות גופניות. כואב לה, קשה לה. מה שעשו בהתחלה, זה גם הציק לה מאוד, וגם הציק לו מאוד, וזה זוג דתי, וזה הכניס הרבה, מטבע הדברים, הכניס הרבה מאוד מתחים, אבל הם לא הרימו ידיים, הם ניסו עם רופא ולראות האם יש בעיה פיזיולוגית, ניסו עם מטפל, לראות אם יש בעיה רגשית. כן, זה יכול להיות פסיכוסומטי. באמת ניסו, ולא הצליחו לפתור את זה, ואז זוהי עילת גירושים, אבל זאת עילת גירושים, העניין של הפחד, מספיק שפעם אחת קיימו יחסים, אין כתובה, לא, אין כתובה. זאת עילת גירושים כן, אבל העניין של הכתובה... סליחה, זאת עילת גירושים, כי אם הוא לא יכול... בדיוק. אבל אם קיימו פעם אחת, אז גם ללא כתובה. נכון. אני לא מקבלת כתובה. כן, פעם אחת גמרנו. אוקיי, כן, זה תיק... אתה רואה, זה גם מתאים לעולם החרדי, בכזה סיפור. חסקי, שפעם אחת זה קרה ואז היא לא רצתה יותר כי היא פחדה ואז הוא רוצה להתגרש ממנה כי הוא לא מסוגל לקיים איתה יחסי מין. אצל חילונים דרך כלל זה לא יקרה כי אז ידעו את זה מראש, לכן באמת... אני חושבת שעילת הגירושים הכי חמורה, או ההתייחסות של בית הדין הרבני אליה היא הכי חמורה. אני חושבת שיש כמה, אבל בוא נדבר רגע על עניין של בגידה של אישה מוכחת בגבר, כן, זנתה תחתיו ומורדת, שלמרידה יש כמה אספקטים, בסדר? מרידה זה אי קיום יחסי מין במשך לפחות חצי שנה, ואז זה יכול להיות גם של מטעם הגבר וגם מטעם האישה, אבל, נכון, אבל אם היא זנתה תחתיו, כמו שאמרת קודם, וסיפרת לנו על העניין הזה, היא אסורה עליו באופן מוחלט. אני חושב שברמה ההלכתית, ברמת הפוטנציאל הסיכון שלנו, אני לא יודע אם היא הכי חמורה, אבל הכי מסוכנת, זה הזנתה תחתיו. מכיוון שאם אישה נשואה, כידוע, מקיימת יחסים מחוץ לנישואים, וחלילה מתעברת, יש לנו ממזר שלא יכול להיכנס בקהל ישראל 10 שנים, וזה אחד הדברים הכי מטרידים שיכולים להיות ביהדות. לכן יש את ההלכה, שאם זה מוכח, היא אסורה על בעלה ובועלה. נכון, נכון. ואתה יודע שיש טינדר לממזרים? מה? יש טינדר לממזרים. כי מותר להם להתחתן רק עם ממזרים. זה בדיחה הייתה. כן, אבל צריך להקים כזה, אתה לא חושב? כן, אבל אתה יודע, יש שחקים, לא משנה, אבל בדרן לא רע.
אני יכולה לספר לך על מקרה אחד של גבר שלא רצה לתת לאשתו גט. למה? כי הוא שנא אותה, הוא רצה לעשות לה דווקא. אז עלה רעיון שהיא תבוא לבית הדין ותגיד שהיא זנתה תחתיו באופן יזום מבחינתה, ואז היא אסורה עליו, ואז פתרנו את הבעיה. כמובן שאם היא הייתה בעולם החרדי זה לא היה קורה, אבל בעולם מהפחד, מהבושה, שיהיה כתוב בבית הדין הרבני שהיא זנתה תחת מישהו, איך לא יהיה לה שידוך אחר כך, היא תהיה מוקצה. כמה היא, בית אם היא רוצה שידוך, ג' האם זה המוצא האחרון? אני כן יודע שיש עורכי דין, לפחות בעבר, שמעתי מהוותיקים שהיו עושים את הטריק הזה. לא רק זה, גם שולחים undercover גברים שיתחילו עם האישה כדי לייצר איזושהי עילת גירושין. אני לא מכיר את זה בזמן האחרון ואני מקווה שלא עושים את זה, אבל כן. כן. יש הוכחה מוכחת. אגב, היום קשה מאוד להביא הוכחה מוכחת. נכון, לא, אבל בסדר, אבל בוא נדבר רגע על העניין הזה של הבגידה ולא בבולדת. בוא נדבר על זה רגע, אוקיי? אם יש לנו סרטון של זוג, של מישהי, אוקיי? שבוגדת בבעלה, והחוקר פרטים בעצם מצלם אותם, נכנסים למלון דן, היה לי תיק כזה, אוקיי? ועולים במעלית, לא צריך יותר מזה, אוקיי? יש את העניין, לא. אבל זה לא... נכון, אף אחד לא מצלם אותם בעת קיום יחסי המין, אבל הם יכולים להתנשק, שזה מעשה קיור ויכול להוביל למשהו אחר. יש גם טענה מסתברת, מה את עשית עם גבר ב-10 בלילה בחדר במלון דן? נכון, או בבית שלו, בדירה שלו עד הבוקר. נראה לא שיחת קנטקי. נכון, אם זה במקום עבודה לדוגמה, זה משהו אחר. אוקיי? אם הם במקום עבודה ועובדים, אז אי אפשר יהיה לטעון את זה או להסיק, או זה הרי נסיבתי. אנחנו מדברים פה על משהו שהוא נסיבתי. אבל במלון דן היה לי תיק כזה, של מישהו שהצגתי, הוא היה איש קבע, והיא הייתה הולכת עם המאהב שלה, אבל זה... יופי, אבל קבעו שהיא זנתה תחתיו. עוברת על הדעת, איחוד, מה איחוד, כל מיני... נכון, נכון. הרבה עילות. נכון. עילת העילות. עילת העילות, וגם הכי... הכי מה? אני אומרת, זה הדבר הכי, אמרנו, זה משהו שהוא גואש ורועש בכל העולם, כל מה שקשור בנושא הזה. ולכן גם זה הדבר הכי משמעותי שיש. אבל דרך אגב, גם היום... זה כבר דיון אחר, או לא, בכל הדברים. בסדר, רגע, בוא נדבר כן על עניין של מונוגמיה. אני אספר לך על תיק, בסדר, מאוד מעניין, של גבר שטען שאשתו הולכת ערומה בכל 12 בצהריים, פתחת את התריסים וכולם רואים אותה ערומה. אוקיי? אז זה היה בנתניה. אוקיי, אני אספר לך על זה. יופי, בא הגבר, יש תמונות, אני אראה לך אחרי זה. היא מסכימה, לך אישית, רק סתם. בכל מקרה, הוא אמר שהיא עושה, חס ושלום, היא עשתה מעשה קיור, הוא אמר שהוא רוצה להתגרש ממנה כי היא עושה מעשה קיור וכל צהריים היא הולכת ערומה בבית. בסדר? מה טענה אישה? אמרה, סליחה, אנחנו הכרנו... ועשיתי את זה. עשיתי את זה. כן, אבל מה, אנחנו איפה הכרנו? השם שלי במרפסת. לא, מה פתאום? אנחנו הכרנו מהעמותה של הנודיסטים. ככה הכרנו. אנחנו הולכים לחילופי זוגות, אנחנו הולכים לחוף געש, לחוף של הערומים, כל שבת. ככה הכרנו וככה עשינו, וכל החיים היינו... בית הדין אמר? שזה לא עילת גירושים, כי זו הייתה שגרת חייהם. הוא לא רצה לבוא לראות את האירוע, כאילו להבין... בתי הדין כבר לא מתרגשים מזה שאומרים, הוא בגד, היא בגדה, זה כבר מגרד להם ברגל, מה שכן הם מאוד מסתקרנים לראות את הראיות. לא, כבר גם זה... זה מעניין. אוי לעיניים. אוי לעיניים, אבל תשמע, או שזה מוכח, או שזה לא מוכח. מה שאני כן רוצה להזהיר את ציבור עורכי הדין ובכלל את האנשים, שכל מה שקשור במעקבים, אוקיי, זה אסור על פי חוק, אלא אם כן עושים את זה בצורה מותר. לדוגמה, לחוקרים פרטיים יש הרשאה לעשות את זה, כאשר יש להם הזמנת עבודה מסודרת, מותר להם לעשות זה. שימו לב שלעקוב ולהתחקות אחר אדם, זאת עבירה פלילית, אז תיזהרו מזה. זה סטוקינג. נכון. בוא נדבר על עילה מעולה שיכולים להשתמש בה. פירוד ממושך. של... יופי, בוא תספר לנו על זה. הוא אומר, אם זוג חיים בפירוד, י"ח חודשים. כן. י' זה 10, ח' זה 8. וביחד? 10 חודשים. יפה. דהיינו 1.5 שנה,
ובית הדין מתרשם שאין סיכוי לשלום בית, גבה טורה ביניהם. יש ביניהם פער שלא ניתן לגשר, כן. עלו על סרטון, כמו שעורכי הדין אוהבים להגיד, זה כשלעצמו יכול להוות עילת גירושין, כן. ואני גם יכול להבין את ההיגיון שהיה מאחרי העילה הזאת. אינני רוצה אתכם פרודים אך נשואים על הנייר, שמא מי מכם יעשה שטויות בניגוד להלכה, בדגש על האישה שחס וחלילה יכולה להתעבר, נכון. ולהביא לנו ממזר לעולם. דרך אגב, העילה הזאת של פירוד ממושך יכולה להתחבר גם עם העניין של המרידה, מכיוון שזה פה עם 18 חודשים בני זוג לא יחד, אז יש את העניין של החצי שנה שהם גם לא מקיימים יחסי אישות. תשימי לב שבכל עילה יש את העילה, ואחרי זה יש גם סיבה ומסובב. מי הגורם? ואנחנו מדברים היום על עילת גירושין, אבל נגזרת מעילת גירושין זה חיוב כתובה כן או לא. זאת אומרת, ההלכה היהודית והדיינים בבתי הדיינים הרבניים לא מסתפקים רק בעילה. הם רוצים להגיע לצדק. אז הם אי קיום יחסי אישות, מי לא מקיים יחסי אישות? ולמה? כל מיני, כמעט תמיד בודקים גם סיבה ומסובב. מחפשים איזשהו רכיב אשמה, למרות שאין לנו דיני אשמה בדיני המשפחה, אבל אם אנחנו מדברים על דיני הכתובה, אז אפשר לדבר מי חייב ומי לא, דהיינו אם הוא חייב, ולמה? לא איזו אשמה כזו או אחרת לפירוק הנישואים בבחינת ההלכה הידועה, מושכלות יסוד. אנחנו משלמים כתובה, את יודעת למה? שלא תהיה עליו קלה להוציאה. נכון. שלא יקום בבוקר, ישים עינו באחרת וישלח אותה בלא כלום, או כמו סבא שלי הישר, אם היא לא טובה, נאמר לה מעלש, מעלש בערבית זה לא משנה, כן. שלח לה סלירה, ויאללה נתמודד. זה בדיוק השיר הבעיה... עליו קלה להוציאה. רגע, אבל יש לי משהו חשוב להגיד לגבי הכתובה. כן. אוקיי? סכום הכתובה. בוא נדבר על זה קצת, כי זה באמת, אי אפשר שלא לקשר את זה לנושא של התוכנית של העילות גירושים. אתה רוצה שאני אגיד או תגידי? לא, בוא תתחיל, אני אמשיך. יאללה. יאללה. כתובה, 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 כתובה. כן. קודם כל כתובה זה שטר, זה התחייבות לכל דבר בעניין בר פירעון. כן. היו שנים שפחות טבעו כתובות, פחות התייחסו. היום בשנים האחרונות טובעים כתובה ומתמודדים איתה. אני אפתח סוגריים ואדבר על הדין השרעי. בדין השרעי יש מוהר. לא מבטלים אותו. זאת אומרת, לא משנה מה? הסכמה, אתה משלם את המוהר, לא בכפל מבצעים ולא בשום דבר, אתה משלם את המוהר. אז אצלנו בהלכה זה שונה. בהלכה זה שונה. זו זכות שצריך להוכיח אותה. לא. זה נכון, אבל בתכלס השטר קיים, והטוען עליו הראייה. בדיוק. נטל ההוכחה, אוקיי, הוא על זה שטוען. יש פה איזה בלבול בין המוציא מחברו עליו הראייה, במובן הזה שאם האישה טובה היא צריכה להוכיח. נכון, אפילו שהיא אוחזת את השטר. הדיפולט הוא לשלם. נכון. עכשיו בוא תראה לי למה לא. נכון. עכשיו תראה לי, אתה מבין את ההבדל? כן, אבל בוא... אני אראה לכם למה כן, אתה תראה לי למה לא, והסיכוי הוא לא גבוה להיות פטור מכתובה, אבל זה לא הדיון. הדיון הוא הכתובה. הכתובה. קודם כל, אם אנשים כותבים סכום, אז כותבים סכום. כן, הבעיה שהם... יש בעיה עם התמדות, יש בעיה עם זה, כן יש... יש גם בעיה עם הסכום. אבל בוא נלך לאשכנזים. בוא נדבר על הזוזים. שני זוז. יש לנו בכלל בעיה בעניין הזה. זוז הוא 120 גרם כסף. כן. על פי ההלכה. וגם על זה יש כל מיני פוסקים. אז כנראה, כן. נכון, אז אני מדבר על הרעד. אז כנראה זה היה שווה כסף. היום זה שווה איזה 3,600 שקל נדמה לי, או משהו כזה. בסדר, אז מצמידים את זה. כן. אז יש כל מיני פתרונות, כי ההלכה, כמו התורה 70 פנים לה, ויש איפה להתפלפל ולהתחכם. אז יש מי שאומר, זה אמור להספיק לה לשנה להחזיק את עצמה. אז הולכים ובודקים כמה עולה חודש ומכפילים, זה יכול להגיע לא להרבה כסף. אפשר להוסיף לזה פיצויי גירושים. אפשר גם לבקש פיצויי גירושים. נכון, ואז זה בעצם מרחיב את העניין הזה. אבל רגע, הסכום עצמו, אוקיי? הרי החתנים, בזמן שהם עושים את זה, הרבה פעמים הם לא מודעים לסכום, או שהם מתרגשים, ולא מסבירים לאנשים שיש התחייבות על מה שעושים. נכון. אז אני קודם כל אומר דבר כזה, קודם כל להיות רגוע.
עם הסכום, לא צריך להגזים, מקובל בין 120 ל-180, לא צריך יותר מזה, אוקיי? וידע מישהו שהוא מאוד מאוד עשיר ורוצה להתהדר בנוצות שלו ולתת 500,000 שקל או 1,000,000 שקל, ידע שיכול להיות שיחייבו אותו בסכום הזה. כי זה לא תהיה כתובה מוכרת. נכון. דבר אחרון, וחשוב לי לומר לכל החתנים, שאין חובה להקריא את סכום הכתובה בחופה. אפשר לא לעשות את זה, וזה הרבה יותר נחמד לא לעשות את זה. ולכן גם זה יוריד את הלחץ של הסכום. ולהגיד, הוא נתן רק 50,000 שקלים, 5 שקלים, 20 שקלים, או 1,000,000 שקלים. תקשיבי, יש פסיקה בעניין כתובה, לגבי כתובה מוגזמת, כן. ששם נאמר, שמנהג חתני ספרד, כן. להגזים ולהתהדר ולתת מה לא להם. זאת אומרת, ספרדי שאומר זאת כלתי ואני רוצה לתת לה 1,000,000 שקל, אם חס וחלילה יתעסקו בכתובה, יש מצב שיגידו לו זה הבחור הגזים, כי זה מנהג ספרד להאדיר את האישה. אשכנזים יזהרו, אין לכם מנהג כזה. בעיה קשה. תיזהרו. אבל בדרך כלל אשכנזים הם לא כאלה נדיבים, אז פה אנחנו בעצם, הם מגזימים ואלה פחות נדיבים. לא, ככה זה, אין מה לעשות. זה המיתוס. תתנו כתובה, ותקיימו את הכתובה, ותדאגו לכל החובבים שלכם על פי הכתובה, ותקיימו בית מלא אחווה שלא תצטרכו לשלם אותה, והנה הייתה קלה עליכם להוציאה, שלמו. יפה. זה עולה כסף. נכון. מצאת לך נערה נחמדה ששובה את לבך, אתה תשלם לה את מה שהחלטת בכתובה. בסדר, אבל יש גם עניין של כפל מבצעים, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, שאפשר לקזז את הכתובה מזכויות סוציאליות או מבתים וכולי, אז יש לזה פתרון לכל מי שמודאג בעקבות כל מה שאמרנו עכשיו. בגנאי שהם צברו נכסים ויש מה נכון, אבל בוא ככה לסיכום, נדבר על, הרי עניין של העילות גירושים, קצת על העניין של מי שמסרב גט. אז ככה, בהלכה יש הרבה מאוד סנקציות מעניינות ומיוחדות, גם למגזרים הדתיים במיוחד. סירוב גט, כן. מי שהוכיחו כלפיו עילה, ויש חיוב בגט, להבדיל מהמלצה. כן, יש המלצה, חיוב וכפייה. אתה רוצה להגיד לנו מה ההבדל ביניהם? לא, כן. המלצה זה חבר'ה אתם... הוא אמר לא. לא, כאילו זה רגע של אומץ, אמרתי לא. אומץ מציאותי. כן. ההמלצה היא כזאת. כן. ההמלצה היא בגדול אומרת להם חבר'ה, אתם לא בטוב. בואו תסכימו, תתגרשו, תגמרו את העניין. אנחנו ממליצים לכם להתגרש. לא מחייב. בדיוק, כן. הוכחה עילת גירושין. מחויב. אתה מחויב לתת לה את גיתה, ואת מחויבת לקבל את גיתך. אגב, זה אירוע דואלי. כן. תכף אנחנו נדבר על הגונים והגונות, ונפתיע אולי את ציבור המאזינים, לא את ציבור עורכי הדין, ככה אני מקווה, כי הם אמורים להכיר את הנתונים. וכפייה, זה בסיטואציה שיש לי חיוב, ועדיין יש סירוב, אני יודע להפעיל, אלו סנקציות שאנחנו תכף נדבר עליהן, סנקציות חמורות ביותר, נכון. גם ברמה הדתית וגם ברמה אזרחית, נכון. אני רק אומר שזה עד כדי כלא, כדי לכפות על מי שחויב או חויבה לפרק את מערכת הנישואים, כי הנישואים הם קדושים, אבל בקרות אירוע, בהתקיים עילה מבוררת, הם לא יכולים להישאר נישואים דקה. נכון. קדימה. אז בואו נדבר על סרבני גט. על הסרבנים. טוב, אז יש לנו סרבנים, יש לנו... אנחנו מדברים על סרבני גט. אנחנו מדברים על סרבנות לצבא, חס וחלילה, חס וחלילה, חס ושלום, הצבא שלנו קדוש ועושה עבודת קודש, ואנחנו מדברים על סרבני גט, שזה אנשים באמת וסרבניות גט. אנחנו נפתיע את הצופים כבר עכשיו ונגיד להם שיש יותר סרבניות גט מאשר סרבני גט, למרות המיתוסים. פעם היה איזה אירוע משפטי שמישהו אמר למישהי תיראי מופתעת וזה הפך לכותרות וכמעט אז אני אראה מופתעת. מה זה? יש יותר סרבניות גט מאשר סרבני גט. באמת. מופתעת? יואו. אוקיי, יש לנו סנקציות מעניינות. תרקשו, חלק מהסנקציות כמעט שוויון, זה באחוזים מאוד קטנים. זה כמו שאומרים שיש יותר בוגדים מבוגדות, ואני יכולה לספר שזה לא נכון, זה לא יכול להיות גם, כי מי שבוגד בדרך כלל, למרות שיש לנו גם כל מיני עכשיו מגדרים אחרים, אז מתערבב יותר, אבל אין כמעט הבדל. בכל מקרה יש לנו הרחקה מישיבה בבית כנסת, הדרה מהחברה, לא לומר קדיש על הוריו, לא יאכל אוכל בהכשר מהדרין, לשלול ממנו ביקורים כשהוא אוסרים אותו, לשלול ממנו חפצים אישיים בכלא, עיכוב קבורת בני משפחה, ומי שמכיר את העולם החרדי, שבית הדין הרבני פסק נגד סרבן גט,
עיכוב קבורה של בני משפחה, כי יודעים שזאת בעצם סנקציה חמורה ביותר, אבל בדיוק, סנקציה על בני משפחה שאמורים להשפיע עליו, אוקיי? ואז יש לנו את עורך הדין יעקב ריינרוט ז"ל, שהפך את הסנקציות האלה לרשמיות בחוק, למאסר, שלילת רישיון, שלילת רישיון נהיגה. שעושה למעשה, הוא בא ואמר, רבותיי, הסנקציות הן מאוד מאוד חריפות כדי לכפות את הגט. בואו נעשה אדפטציה לימינו אלה. נכון. אני פוגע בסרבן במה שיכאב לו היום. כאילו, אני יכול להוציא אותו מהקהילה, שלא יתפללו איתו במניין, אבל אם הוא לא מתפלל... נכון, אז צריך להתאים את זה לכל הזרמים. עורך דין יעקב ריינרוט, דוקטור יעקב ריינרוט, זיכרונו לברכה, באמת לקח את זה ושכנע את הדיינים לעשות אדפטציה להיום. את יודעת על אנשים שיושבים בכלא בסרבנות? כן, אז אני רוצה לספר לך סיפור בעניין הזה, אוקיי? טוב. אוקיי, היה איש שהיה סרבן גט 11 שנים. אוקיי, בשנה האחרונה קלעו אותו. מה היו עושים? היו מביאים אותו בכל יום ראשון לבית הדין הרבני. כל יום ראשון אני מופיע הרבה בבתי דין רבני, והייתי פוגשת אותו כמעט כל יום ראשון, פוגשת אותו, מביאים אותו, הוא לא היה קשור לתיק שלי. לא היו מביאים אותו עכשיו. למה בימי ראשון היו מביאים אותו? ישאל השואל. ישאל השואל, מכיוון שזה קשור להסעות והזנזן. זה כדי לטרטר אותו, נכון, כי אז כבר מיום שישי הוא נמצא בבית מעצר. בדיוק. עכשיו אני, ידידתך, הייתי כל פעם נכנסת לחדר של העצור הזה והייתי מקשקשת איתו, מדברת איתו, לא משנה, הוא לא היה מיוצג ואשתו הייתה מיוצגת על ידי עורך דין איקס, לא אגיד את שמו. כל מה אני מדברת איתו, בסוף שכנעתי אותו לתת לה גט. וואלה. כן. נכנסנו לבית הדין, עשינו גט, אני הצגתי אותו בהתנדבות ובספונטניות, והם התגרשו. איזה יופי, ואחר כך גיליתי שהיא הייתה שכנה שלי, לא ידעתי שהיא הייתה שכנה שלי, והיא שלחה לי זרים ועניינים, אבל רוצה לשמוע משהו עצוב? מה קרה, חזרו? לא. בא אליי עורך הדין שלה, ואמר לי את המשפט הבא. למה עשית לי את זה? גמרתי את התיק. גמרתי את התיק, 12 שנה יש לו דיון כל יום ראשון. השכר טרחה, ופגעתי לו בשכר טרחה, וזה היה נורא נורא עצוב. איי. אז יש גם כאלה... זה סיפור של יחיא הידוע. האסיר שישב הרבה מאוד שנים בכלא, כן. התימני. נכון. באמת בכלא, וכמו שאנחנו יודעים, נישואים פוקעים במדינת ישראל בשתי דרכים. נכון. פיטורין אומות אחד. יפה, זה נכון. ומותו ציווה לה את החופש ואת היעדר הגינות, אבל זה באמת ראש בקיר. אפרופו... עדיף להיות אלמנה מאשר גרושה. לא אלמנה. אלמנה, אחרי שהיא מתה. כי מלחמה בסמים נורא לא אוהבת. האלמנה? האלמנה מלשון אליה, לא הבנתי. בכל מקרה, מאסר הוא הסנקציה, יש עוד הרבה מאוד סנקציות, איסור כרטיסי אשראי. כן, אבל גם בתוך הכלא יש סנקציות, זאת אומרת, הם מרחיקי לכת. אתה נמצא במאסר עם העבריינים, אבל יכולים לא לתת לך קנטינה, לא לתת לך ביקורים, הם ממש מצרים. קודם כל, שומרי מצוות, אל תיתן להם לשבת באגף שומרי מצוות, לא גלת כושר ולא... אז זה, כן. והמחמירים, והיה לי תיק כזה, המחמירים, אני הצעתי שיעבירו אותו לאגף הביטחוניסטי, שיתקבל וישב עם מחבלי חמאס. בוא נראה אותו עד לא נותן גט. זה נכון. הם יתריעו בו. ובסוף, תכנע. בהלכת, אין מענישים אלא עם מזהירים. התראה, יש הרבה מאוד דברים שצריך להטריע. נכון. דרך אגב, גם במעשה קיור, כדי שזה יוכר כמעשה קיור, צריך התראה. זה הולך לאורך כל... נכון. דיני הגירושין. נכון. אנחנו לא... אין מענישים אלא אם כן מזהירים, אוקיי? זה בכלל יפה כשלעצמו. לך צ'אנס. והם יתריעו בו. שאם זה יימשך, הם ישקלו להעביר אותו לאגף הביטחוניסטי. ואז הוא נלחץ? לך אני אומר, שזה בלתי אפשרי ברמת השב"ס, אבל הוא נלחץ ונתן... זה היה בלתי אפשרי, אני לא רוצה שכל מיני סרבני גט פוטנציאליים יחשבו שלא יעבירו. חבל עליכם. תראו אותם לשבת עם הנוח'בות החדשות, נראה אותם. כן, אוי ואבוי. בכל מקרה, כן. אז בואו רגע... כן. זה לא קורה כזה מהר. לצערנו. וצריך לאשר בבית הדין הרבני את הקביעה. נכון. זה לא עכשיו... הם לא רצים לעשות את הסנקציות האלה, בוודאי שלא. בעולם הדתי, פעם היו נותנים מכות. נותנים אותך מהקהילה. נכון, פעם היו גם נותנים לך מכות עד שהיית מסכים.
ואז יש לזה בעיה של גט מעושה. גם היום, אבל זה לא ברמת ההחלטות השיפוטיות. כן, טוב. אבל יש. כן, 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 זה לא משהו שסתירה אינה פותרת. בואו נדבר על שני דברים אחרים, אחרונים, לסכם את העניין הזה, בעניין של הגט, אוקיי, אפשר גם לקבל גט אם שני הצדדים לא נמצאים באותה מדינה. באמצעות? באמצעות שליח. יש לנו, לא, וולט זה חתונה. וולט זה כשמביאים את הכלה. וולט, משום וולט, תן מילה. אין בעיה, בוולט מביאים את הכלה, אחר כך בוולט מתחתנים, ואחר כך עם שליחים... שליח מצווה. שולחים. אז יש לנו שליח הולכה ושליח קבלה. שליח הולכה זה שליח של הבעל לתת את הגט, ושליח קבלה זה שליח שהאישה שולחת כדי לקבל את הגט. אפשר לעשות את זה במקרים שבו האנשים נמצאים במדינות שונות, או שעוצרים מישהו, או בכל מיני עניינים. יש לנו גם בחשש עגינות כן. את המושג של השלשת גט. ואתה יכול לעשות את כל הפרה-רולינג, כן. כהלכתו, להשליש את הגט לנילי, בהנחה שהייתה דיינת, והדיין הופך לסוג של שליח הולכה, אם זה הגבר. כמו שבדיינים מחליפים עדים בגט. שלשת גט זה קורה במקרה של חשש עגינות, ואם יש משהו שבתי הדין לוקחים מאוד ברצינות, זה חשש עגינות. כי להתיר אישה עגונה זה אופרציה לא פשוטה. הנהלת בתי הדין יש להם את המחלקה עם האנשים שמסתובבים בעולם ועם לחצים שמופנים כמובן. נכון. בבית הדין, בתי הדין משתדלים להיות חכמים ולא נבונים. את יודעת מה ההבדל? מה ההבדל? חכם לא נכנס למקום שנבון יודע לפתור. אז אם הם רואים חשש עגינות, הם מפעילים את כל כובד משקלם כדי להרוג את החשש הזה ולא להתעסק עם הגינות, וזה יאמר באמת לזכותם. כן, אנחנו כאן נגיד גם למה, כי הרבה פעמים ההגינות זה לאנשים מאוד צעירות, נשים צעירות שיכולות להיות הגונות הרבה שנים ולאבד את הזכות שלהם להתחתן או להיות אימהות. עכשיו את העלית לי משהו, אין בהגינות שום הגינות. נהפוך הוא, זה לא הוגן, ממש לא הוגן. כן, טוב. למי שאינו בא מהתחום, זה יישמע לו קפקאי, זה יישמע לו ארכאי. לא הבנתי, ישראל 2024. כן גט, לא גט, איפה החופש, איפה הזה. אבל זו תורתנו. זה הדברים שאנחנו הולכים לאורם. זה חוק. יש בהם שכל. וזה מה שהופך אותנו ליהודים. ואנחנו כנראה לא נשנה את ההלכה. קודם אמרת אם הייתי דיינת. האם אתה חושב שאי פעם יהיו דיינות נשים? לא זה תלוי בי, ברור. לא זה תלוי ברור, אבל יש איזה סנונית, יש מנהלת... בתוך בתי הדין? לא, רבנות הראשית של עיר. כן. רבנית? רבנית ראשית לישראל? לעיר? לא, היא לא הרבנית, אין כזה דבר, אבל היא ראש המועצה הדתית. באמת? ראשת מועצה דתית? באפרת או במשהו כזה. ראשת מועצה דתית, שזה סנונית. שזה התקדמות, אתה אומר? יש דרך אגב בוועדה למינוי דיינים, אני לא יודע היום, אבל היה נציגות נשית, היה רויטל סוויד וחברתנו, עורכת הדין רויטל סוויד בזמנו, והיה נציגות נשית שזה גם איזושהי אמירה שעברו איזה פרדיגמה. האם תהיה אישה דיינית? שיהיו הרכבים רק של נשים. לא בדקתי את זה הלכתית, אם זה לא אפשרי הלכתית, אז זה לא יקרה, כי את ההלכה אני לא יודע. אז אולי תבדוק. ולא יכול לשנות. אני אבדוק. אולי, תשמע, זה דבר... אני אתן לך את התשובה ההלכתית, האם רבנית, האם דיינית, אז תזכרו את זה, שצריך לבדוק את זה. על פניו נראה לי שלא, אבל אני אבדוק את זה בענפים הגבוהים ביותר. מעולה, סגרנו. אז יש לנו עניין אחד לפעם הבאה, ותודה רבה לעורך דין, כן? יותר משופטת? כן. סבבה. לשבת בהרכב? כן. סבבה. אתה יודע שאני אוהבת את תחום, לכן גם בחרתי בוועדת בית דין רבני. אני חושב שתמהיל של הרכב שבנוי גם מנשים וגם מגברים הוא תמהיל יותר שלם, יותר שלם. יש לי את החיבור של... כן, או רק נשים. תדע לך שאם רק נשים ינהיגו את המדינה ואת העולם, הכל יראה אחרת בעיניי. ואני לא בן אדם, אני לא פמיניסטית. אני נוטה להסכים איתך, בגלל שאני אוהב את הצד הנשי שלי, וגם אני לא יכול לחלוק עלייך כי זה עדיין לא נבחן. אבל לי אין בעיה שזה יקרה, כי הגברים, כמו שאני שם לב, לפחות בימים אלו, לפחות במדינת ישראל,
לא עושים את העבודה מי יודע מה, ואידך זיל גמור, זאת אומרת, אני לא ארחיב יותר. כן, טוב, אנחנו פה בעילות גירושים, נכון, אנחנו לגמרי הפוליטיים, בטח בתוכנית הזאת, ובטח בלשכת עורכי הדין, אז תודה רבה לך, עורך דין שמעון חסקי, שהשקעת מזמנך, ובאת, הנה, כן, שליח ציבור, ויש לי עוד משפט לזה, אני אגיד לך את זה אחרי זה באוזן. שולטת לצמיתות. אתה מכיר את נילי תמיד צודקת של הנת"צ? ברור. אז זהו, נגמור עם זה. שליחת הציבור שלנו, עורכת הדין נילי ש"ס, השדרנית המעוללת. יש לה תוכנית רדיו משל עצמה גם ברדיו מודיעין הידוע והמואזן על פי TGI. כן. אז... תודה רבה לך, נהניתי כמו תמיד. תודה רבה. אני מקווה שאתם יודעים יותר על עילות גירושין ותשתדלו לא להשתמש בהם, תקיימו בתים כשרים שיש בהם אחווה, אהבה, רעות, אמן, אמן, אמן. זה מה שאנחנו צריכים בימים האלה, אהבה, רק היא תנצח. תודה רבה לכולם, למאזינים, לצופים. שוב, שבבת עינינו חטופינו יחזרו במהרה, אמן ואמן. במהרה, כמה שיותר מהר, ושנדע ימים הרבה יותר טובים בעזרת השם ובעזרתנו. שאו ברכה והצלחה. תודה רבה. להתראות.